שלום לכל התלמידים ב-EasyWay. בשאלה הזו שואלים אותנו מהו גודלו של השטח האפור. ובואו נראה איזה נתונים יש לנו כדי למצוא את השטח האפור. אומרים לנו ש-D הוא בעצם אמצע של AO. לכן אם כל AO הוא R, אז אפשר להגיד ש-DO הוא R חלקי 2. כמו כן אומרים לנו ש- AO מאונח ל-OB, לכן הזווית הזאת היא 90 מעלות. אחלה, ורוצים שנמצא את השטח האפור. אז השטח האפור ADCB זה בעצם צורה שאין לנו נוסחה למצוא אותה, כלומר אנחנו נצטרך להשתמש פה באיזשהו חיסור שטחים. מה שאנחנו כן יכולים לעשות זה למצוא את השטח של כל גזרה AOB וממנה לחסר את השטח של DOC, אז נמצא את השטח האפור. אז זה מה שנעשה ונתחיל. איך נמצא את כל AOB? כדי למצוא את כל AOB, אנחנו יודעים שבעצם נשתמש בנוסחה לחישוב גזרה במעגל. הזווית שיש לנו היא 90 מעלות חלקי 360 כפול הרדיוס בריבוע פאי. כלומר יש לנו פה 4 ריבוע פאי חלקי 4. זה שטח של כל AOB. עכשיו נמצא את השטח של DOC. אז הזווית היא אותה זווית, אבל הרדיוס הוא קטן פי 2. כלומר הזווית היא גם 90 מעלות חלקי 360, והרדיוס הוא R חלקי 2 בריבוע פאי. כלומר יש לנו R בריבוע פאי חלקי 4 כפול 90 חלקי 360 כפול רבע. מכאן שיש לנו R בריבוע פאי חלקי 16. כדי למצוא את השטח האפור נצטרך לחסר את AOB פחות DOC. כלומר R בריבוע פאי חלקי 4 פחות R בריבוע פאי חלקי 16. נבצע מכנה משותף 16. לשם כך צריך להרחיב את השבר הזה בעצם פי 4. אז נרחיב פי 4, יהיה לנו 4 R בריבוע פאי פחות R בריבוע פאי, ונסיים 3 R בריבוע פאי חלקי 16, וזוהי תשובה מספר 1.